Wait a minute. I'm white. עוד 5 דקות? אוקיי, סבבה, זה עוד פעם, אין לך. תודה. טוב, אז אנחנו מדברים פה על FUO, חודש יש חום. היה את ההבחנה של דלקת ריאות, שקיבלה טיפול באומנטין ורולית. זה טיפול טוב לדלקת ריאות? וואי, התחלתי אותך, מה? I'm white. Baby, I can do whatever I'm white.